וזהו, פלא. תנון עם מולצי. נראה מולצי מעניין. מה לי גברתי? וואו, זאת אברינה גואל. שחקנית, תיאטרון. נו, אז יש לי בשבילך יוגורט הצגה. אנחנו משיקים עכשיו. מדובר ביוגורט, במרקם עשיר, דלקטוז, יש בו חלבון. אה, ממש חשבתם על הכל. יש בו גם מגנזיום, יש בו סידן, יש בו ברזל, יש בו ויטמין D ואפילו אבץ. הוא ממש מולטי, והוא בדיוק בשבילכן. חדש מדנונה, ובמיוחד לגיל השלישי. דנונה מולטי, כל מה שטוב ביוגורט, עם כל מה שטוב בשבילנו. דנונה, פלא היוגורט.